לא, אמרתי לכם כבר ישראל. איילה, שבי בבקשה במקום. אמרתי לכם באמת, אמרתי לכם. אתם אתם לא צודקים תמיד. אתם לעולם לא צודקים. אוקיי, תצדקו פעם אחת. אני גרועה בכדורגל, אני לא משחקת כדורגל. דוד שלי משחק. הנה, לא הצלחתי בבקשה. אני לא לענות. אולי רק בחלומות שלי. זה לא. מה? אני גרועה. מה זה? בלרינה? מה? הנה, לא הצלחתי. לא הצלחתי. לא הצלחתי. זה לא הצלחתי. אני לא יודעת, אבל נראה לי קפוצ'ינה עשינו טוב. בלרינה קפוצ'ינה. מה? עכשיו אני בטוח אצליח. מה? גוי, אז אני אצליח. לא? לא? פעם אני אצליח.